מסכים להכנת קליידוסקופ. ללמיד זה שני חלקיקים, אפילו שלוש מיני מראות. זה שקף הגרופתית של בקבוק פלסטיק, ואלו המצרכים. בואו נתחיל בגליל. ניקח את החלק הזה, טרם! הופכים את הגליל. יופי. ועכשיו נשים את התחתית של הבקבוק. אז הכל לא כריך? כן. כן כריך או לא? לא כריך. לא כריך. חמוד. בפנים נשים את שני החלקיקים. נחצה את זה בשקף. ונשים את החלק הזה. הלו, ורה. טרם! הלו, ורה. אוי, שכחנו את החלק הכי חשוב כאן. המראות! את החיה הזאת בצעצוע תראו. אוקיי. נוציא את המראות בצורת משולש כשהן פונות פנימה. עכשיו אפשר לשים. רואים? זה ממש משנה מראות כשזה מסתובבים ככה. בהצלחה.